אגם הכינרת הוא אחד האגמים לדעתי הכי מפורסמים בעולם, ופרט מעניין לגביו, אם לא ידעתם, הוא אגם המים המתוקים הנמוך בעולם, כוונה מים מתוקים, מים שטובים לשתייה, וכיום מפלס הכינרת עומד על מינוס 210 מטרים. לאורך שנים ישראל הייתה מאוד מאוד תלויה בכינרת. כל גשם שהיה יורד, כל המדינה שמחה, מפלס הכינרת עלה ב-5 סנטימטרים, מפלס הכינרת עלה ב-10 סנטימטרים, ובתקופות של בצורת, בתקופות שלא היו יורדים גשמים, כולם היו בדאגה, מה נעשה? לא יורדים גשמים, לא יהיו מים בכינרת. אבל זה היה פעם. כיום ישראל כבר לא תלויה בכינרת. וזה במדינה שרוב השטח שלה הוא מדבר, והאוכלוסייה רק הולכת וגדלה. איך זה קרה? ברוכים הבאים לסרטון נוסף של Peace of Hebrew, והיום אנחנו הולכים לדבר על המים בישראל ואיך ישראל פתרה את בעיית המים שלה. רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני אגיד שיש אופציה מגניבה ביוטיוב ללחוץ על כפתור ה-thanks. זה אומר שאם אתם אוהבים את מה שאנחנו עושים, אתם רוצים לתמוך בפעילות שלנו, יש לכם היום אפשרות לעשות את זה דרך יוטיוב ולתרום איזה סכום כלשהו כמה שבא לכם. אנחנו כמובן נודה לכם. איך ישראל התגברה על המחסור במים? שלושה דברים. התפלה. זה הדבר הכי חשוב. התפלה הוא תהליך בו לוקחים מי ים והופכים אותם למים מתוקים, מים טובים לשתייה. בישראל לאורך החופים קיימים כבר 6 מתקני התפלה, ובקרוב יהיו 2 נוספים. רוב המים שאנחנו שותים היום בישראל, המקור שלהם מהים התיכון. אלו היו מים מלוחים, ועכשיו בברזים שלנו זורמים מים מתוקים אחרי שהם הותפלו. למעשה הגענו למצב שיש לישראל כבר עודף של מים, והיא יכולה לספק גם לשכנות של המים, כמו לירדן וכמו לרשות הפלסטינאית. ועוד דבר, יש היום צינור שהולך מהים התיכון עד לכינרת, ובעצם מאפשר למלא את הכינרת במים, במקרה ותהיה בצורת והכינרת לאט לאט תתייבש. אז ממצב שאנחנו תלויים לגמרי בכינרת, היום מהים התיכון ניתן להזרים מים שעברו התפלה ולמלא את הכינרת במקרה שהיא מתייבשת. מחזור מים. מה קורה למים שאנחנו משתמשים בהם? בכיור במטבח, בשירותים, במקלחת, המים האלה הופכים להיות מים שהם כבר לא טובים לשתייה. הם נקראים מי שפכים. מה קורה עם המים האלה? ישראל נמצאת במקום הראשון בעולם במחזור מי שפכים. יש מתקנים שמטהרים את המים האלה, משפרים את האיכות שלהם, והיום הגענו למצב ש-85% ממי השפכים בישראל ממוחזרים. מה עושים עם המים האלה? בעיקר משתמשים בהם לחקלאות. אז מים שהפכו להיות מים לא טובים לשתייה, השתמשנו בהם בחקלאות, וככה חסכנו בהרבה מים מתוקים, מים טובים לשתייה. אמצעים טכנולוגיים. חברת המים הלאומית בישראל נקראת מקורות. הם משתמשים בכל מיני כלים טכנולוגיים שיודעים להגיד אם יש נזילה בצנרת, אם איפשהו הולכים מים לאיבוד. באמצעות הכלים הטכנולוגיים האלה אנחנו לא מאבדים מים סתם, יודעים ישר לאתר את מקור התקלה וככה לפתור אותה לפני שאנחנו מאבדים הרבה מים. ישראל מתייבשת, ולא רק ישראל, זה קורה בכל העולם. העולם מתייבש, כי ישראל מתייבשת, ואין, פשוט אין לנו מים לבזבז. זה היה קמפיין משנת 2009 שקרא לציבור לחסוך במים בגלל שישראל מתייבשת. לאורך השנים
היו המון קמפיינים כאלה שקראו לציבור לחסוך במים. אז האם כיום שיש לנו את ההתפלה ואת המחזור במים ואת האמצעים הטכנולוגיים, אנחנו יכולים לפתוח את הברז בלי חשבון? לדעתי התשובה היא לא. קודם כל, מבחינת הטבע, יורדים בישראל פחות גשמים בשנים האחרונות. כל האזור הופך להיות ליותר מדברי. ולכן אנחנו לא יכולים לסמוך רק על הטכנולוגיה ועל ההתפלה, אנחנו צריכים לשמור גם על המים הטבעיים שלנו ולא לבזבז אותם. חוץ מזה, התפלה עולה לא מעט כסף. כדי להתפיל מים, אנחנו צריכים להשתמש באנרגיה, אנחנו צריכים להשתמש בחשמל. ככל שנצרוך יותר מים ולא נחסוך, ככה נוציא יותר כסף ונשתמש ביותר חשמל. עוד דבר שצריך לקחת בחשבון הוא שישראל היא מדינה קטנה, אין בה הרבה חופים. כבר היום, אם תלכו לחופים בישראל, אתם תרגישו צפיפות מאוד גדולה. כל מתקן התפלה שאנחנו בונים תופס עוד שטח בחופים, עוד שטח שאנחנו לא יכולים להשתמש בו בתור אזרחים, ללכת לים, לשחות וליהנות, כי כרגע יושב שם מתקן התפלה. ודבר אחרון, מחקרים מהשנים האחרונות מראים שיש השפעה של ההתפלה על הבריאות של הציבור. כשאנחנו שותים מים מותפלים, חסרים בהם כל מיני מינרלים, ובעיקר מגנזיום. מחקרים מהשנים האחרונות מראים שכאשר האוכלוסייה שותה בעיקר מים מותפלים, בגלל המחסור במגנזיום במים, יש עלייה בבעיות לב אצל האוכלוסייה. לכן יש אפילו כאלה שממליצים לקחת תוסף מגנזיום. אז בקיצור, אני חושב שגם אם יש לנו את כל הדברים שציינתי, עדיין צריך לחסוך במים ולא לפתוח את הברז בלי חשבון. זה היה הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שאהבתם. ואני אגיד שבנושא הזה יש לנו גם פודקאסט שנמצא באתר שלנו. אם אתם רוצים לאתגר את עצמכם, אתם יכולים להאזין לפודקאסט. ואת התמליל המלא של הסרטון ושל הפודקאסט, שאלות הבנה, רשימת אוצר מילים, פורום לשאלות, תמצאו בקלאב שגם נמצא באתר שלנו. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף. ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.